אם אתם קוראים את המילים האלו, כנראה שקרה לי משהו. במקרה שנחטפתי לשבי החמאס, אני דורש שלא תעשה שום עסקה לשחרור של אף מחבל כדי לשחרר אותי. אולי נפלתי בקרב. כשחייל נופל בקרב זה עצוב. אבל אני מבקש מכם, תהיו שמחים. קוראים לי בנימין ויזל, אני אבא של קנה ויזל שנפל לפני שבועיים, נולדתי בעמק בית שען, נוף יפה מאוד, מקום שקט, פסטורלי, אני גר היום עם אשתי באפרת בגוש עציון. אני במקצועי אגרונום, אני נותן שירות לחקלאים, מלווה אותם בגידול ירקות, גם בצד של הגידול, איך לגדל, ובעיקר מתמחה בנושא של איך להגן על הצמח מפני מזיקים, מחלות, עשבים רעים, כל מה שצריך כדי שהצמחים יגדלו ויניבו פרי ויבול טוב לחקלאי ולעם ישראל שיהיה מה לאכול. קנה נולד בגוש קטיף, עד סוף כיתה א' למד שם, ואז החלטנו שאנחנו חוזרים לגוש עציון, לא למגדל עוז, לאפרת. ומאז אנחנו כבר 28 שנים גרים באפרת. אומרים בעגה הישראלית נפל, אבל אנחנו אומרים עלה לגנזי מרומים, כגיבור ישראל במלחמה בעזה, קרוב לקיבוץ כיסופים. ברור שברגע הראשון, כשמבינים מה קורה, כשדופקים בדלת ופותחים את הדלת ורואים מי עומד, אז ברור שיש רגעים קשים. למרות שאני באופן אישי, אני פתחתי את הדלת, ואיך שראיתי את המודיעים עומדים בחוץ, אמרתי לראשון שעומד לפניי, אלקנה, אני יודע. ככה אמרתי לו. ואז ישר נשאבים לתוך השבעה, ומאות ואלפים של אנשים. בגלל שהמשפחה גדולה ומכירים הרבה מעגלים, אז יש הרבה אנשים, אבל מעבר לזה, עם ישראל הטוב היפה בא בהמוניו מכל קצוות הארץ וגם מהעולם. הגיעו אנשים מארצות הברית. הגיעו שני אנשים מאוסטרליה, הגיעו יהודים מהרבה מאוד מקומות. באים ואומרים, אנחנו מכירים אתכם, אתם לא מכירים איתנו, אבל התוודענו אליכם בשידור שהיה של הלוויה, ואנחנו באים לנחם. יש בזה הרבה נחמה לראות את כל עם ישראל מתגייס. באמת חיבוק גדול של כל עם ישראל, וזה ממש מחמם את הלב, מכל הגוונים, מכל המינים. מכל הסוגים, בלי קשר למי אנחנו ומי הבן שלנו. פשוט חיבוק גדול של כל עם ישראל. אלקנה התפרסם בנסיבות שקרו בזכות מה שהוא כתב והשאיר יום לפני שהוא נהרג. אשתו גלית שתחיה, יקרא את הדברים בלוויה שלו. אז אלקנה המתוק כתב, אם אתם קוראים את המילים האלו, כנראה שקרה לי משהו. קודם כל, במקרה שנחטפתי לשבי החמאס, אני דורש שלא תעשה שום עסקה לשחרור של אף מחבל כדי לשחרר אותי. הניצחון המוחץ שלנו חשוב יותר מהכל, אז אנא, פשוט תמשיכו לפעול בכל הכוח, כדי שהניצחון שלנו יהיה כמה שיותר מוחץ. ואולי נפלתי בקרב. כשחייל נופל בקרב זה עטוב. אבל אני מבקש מכם, תהיו שמחים, תהיו שמחים. אל תהיו עצובים כשאתם נפרדים ממני. תשאירו הרבה, תיגעו בלבבות. תחזיקו אחד לשני את הידיים ותחזקו זה את זה. בזכות זה פתאום הוא התפרסם בכל הארץ ובכל העולם גם. אבל זה לא היה היום יום שלו. אם כאן היה איש פשוט שקם בבוקר לעבודתו כמורה ואת הספר, כמלמד את תלמידי ישראל הצעירים, תורה, הליכות עולם, דרך ארץ, משנה, תורה, גמרא, מה שצריך. ורצה לגדל אותם, להיות אנשים טובים כשיגדלו. לא חיפש שום תהילה לעצמו. לא היה איש של פרסום גדול. נכון שהוא עשה הרבה דברים שפרסמו אותו. מגיל קטן גם הוא וגם אחיו התאום איתמר עשו להטוטים. הם לקחו כל דבר שאפשר לקחת וזרקו בהתחלה יד ליד, אחר כך בין הידיים ואחר כך ביניהם. ושניים, שלושה, ארבעה, חמישה, הוסיפו כל פעם, לא רק כדורים, מקלות, כל דבר שאפשר. זה היה חלק מהחיים של אלקנה, לשמח את האחרים, לתת לאחרים, לעזור למי שצריך, במה שצריך.
בשמחת תורה, שאני מאוד משתדל לקרוא לזה שמחת תורה ולא בשם אחר, זה היה יום שבת וזה היה שמחת תורה. ותמיד היום הזה, גם כשמסתכלים עליו אחורה, יישאר שבת ויישאר שמחת תורה. נכון שהיה לא, יום לא קל ולא פשוט, אבל לזכור תמיד שזה שבת ושמחת תורה ולא משהו אחר. ואולי כל מה שהתגלגל ויתגלגל לנו בהמשך כתוצאה ממה שקרה, יהיה תמיד לטובה ולברכה ולהצלחה של עם ישראל, בזכות זה שזה היה בשבת ושמחת תורה, השילוב הזה. זה אולי אחד הדברים שהכי עוזר להחזיק מעמד, לראות את האחדות הזאת ואת היופי הזה, ולדעת שכל זה מוביל באמת למשהו גדול שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. והיה צריך להעיר אותנו. הקדוש ברוך הוא בחר בדרך הזאת, אנחנו לא יכולים להתלונן על הדרכים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רק צריכים להסתכל תמיד על הטוב שקיים בתוך זה, ועם זה ללכת הלאה.